בואו ניקח רגע כאחד הדברים הראשונים שאפשר לחוות וליהנות מההכרה הזאת, זה לעשות כמה נשימות עמוקות. אני אנשום רגע עמוק בהיפרוונטילציה, נעשה לעצמנו טיפה היפרוונטילציה, אוקיי? נשימות עמוקות ונתאמץ, ניקח איזה 5 נשימות עמוקות, אוקיי? מי שרוצה יכול לעצום את העיניים, זה לא חובה. בואו ננשום רגע עמוק ותשימו לב למאמץ שאתם משקיעים בנשימה. התודעה שלכם עכשיו נכנסת אל תוך הגוף, אל תוך האוטומט של הנשימה, ולוקחת שם אחריות, מתערבת באוטומטים, אוקיי? נשם, במאמץ. אני רוצה קצת להרגיש מאורפל מעקבות החמצן הרב שהכנסתי לעצמי לגוף. אם תתרגלו את זה, וזה אחד התרגילים החשובים, אתם יכולים להרגיש איך תודעה, כוח, דיברנו על הרוח, על הכוח הרוחני שלכם שמתערב פנימה, אל תוך משהו פנימי, אל תוך מנגנון. בנשימה הבאה תרפו ותישארו, תעצרו נשימה, לא לנשום. תהנו רגע מזה שאתם עשיתם מאמץ נשימתי, בבית אני מציע לעשות את זה 20 פעם או 10 פעמים, כמה שאתם יכולים, ולהישאר רגע בלי לנשום ולהרגיש בהתחלה ליהנות מזה, כי אני מוצף בחמצן, איך אני נהנה לא לנשום, ואחרי כן מתחיל להופיע הצורך לנשום ואני עוצר אותו. אני עוצר אותו. מי עוצר בי אותו? איזה כוח עוזר לי לעצור את הנשימה עכשיו, להתערב אל תוך הגוף שלי, האוטומטים החזקים האלה, ולעצור. זה התודעה העצמית הזאת. זה הכוח המנהל והיוצר בתוכי. אם אני ער אליו, ממשיג אותו, ועובד להתרכז ולקלוט אותו, זה מאפשר לו להתחזק. זה אחר אם אני עושה את התרגיל של הנשימה ומחזק וכן עובד על היכולת שלי לשלוט בנשימה, ואם אני גם מתרכז וקולט את הכוח הזה, כי אני צריך לדעת ולהרגיש ולהיות מודע למימד הזה של אני כמנהל ויוצר בתוכי. בואו ניקח רגע מקומות רגשיים, כי גם שם אני חשוב שאני אתרגל את זה. אגב, מי שיקח ויתרגל את זה במובן הזה, זה נותן, זה אחד האפקטים האנטי-חרדתיים החזקים. כי אני גם עושה לעצמי היפרוונטילציה, אני גם מודע לזה שאני מנהל את זה, אני גם עוצר אחרי כן את הנשימה, אני גם יכול לסבול את הכאב או הסבל של אני לא נושם תקופה מסוימת, זמן מסוים, ואני גם מודע לכוח הזה שעוצר בתוכי. ומשם אני יכול ללכת גם לכוח שכל אחד מאיתנו יכול לעבוד, וזאת עבודה אינסופית, כמו שאמרתם, תמיד אנחנו, כי יש בנו משהו שהוא אינסוף, אוקיי? לחוות, להיות אדם, זה לחוות סוף ואינסוף. גוף הוא סוף. נפש, אין לה סוף, היא תמיד יכולה עוד. לאן שלא נזרום בעולם, שם הנפש שלנו עוד תלך ותגלה דברים. יש אינסופיות מסוימת, והכוח הזה שמאפשר לנו לעשות את ההתפתחות, נורא חשוב להכיר אותו, לדעת איתו ולעבוד איתו. כי כשאשתי בבוקר, בואו תחשבו רגע על סיטואציה שהייתה לכם עם אדם קרוב, כלשהו, שהיה בה קונפליקט, ושאתם הגבתם לא באופן שאתם מרוצים ממנו. תחשבו רגע, כל סיטואציה שתעלה לכם בראש, שהגבתם ואתם לא מרוצים מהתגובה שלכם, הגבתם בתוקפנות, הגבתם. ותראו שמהתודעה הזאת יכול לנבוע גם הכוח שרוצה לעצור את האוטומט. אני לא מרוצה מאיך שהגבתי, אני לא מרוצה מזה שהאוטומט המגן השורד, האגו שלי, יפעיל אותי, כי אני אוטומט שם. אני רוצה להרגיש את האני החופשי, היוצר והמנהל. וכשאני פוגש סיטואציות כאלה, ואנחנו פוגשים אותם כל יום, כמעט כל היום, זה אפשרות בשבילי לתרגל
את המודעות העצמית לזה שאני מנהל ויוצר. כאן מתחיל בתוכי, לא בחוץ מנהל ויוצר, מתחיל כאן, זאת עבודה קשה, לא פשוטה. אבל אם עושים אותה ומסתכלים עליה, הכוח הולך ומתפתח, הולך וגדל. קודם בכיתי קצת, צריך להגיד לעצמי, איפה המנהל? בוא, מה, לאן נעלמת לי עכשיו? אתה מתחיל להזיל פה דמעות. אז זה חלק מהעניין, כולנו בתוך המעגלים האלה. אבל זה כל כך חשוב לקחת את האחריות ולהכיר שם את המימד הזה הפנימי, כי משם הכל משתנה. אם זה קיים בתוכי ואני חי את זה, זה עולם אחר. גם בפנים וגם במפגש החיצוני עם העולם שלי בחוץ. אפשר להגיד במובן הזה, שזה שיש לנו את האני הזה עם התודעה, זה מאפשר לנו לקלוט ולחקור גם בחוץ, גם בפנים, את הכל. ובתוך הקליטה הזאת אנחנו יכולים לקלוט ולא רק לחיות ולהבין, כי אנחנו ישויות חופשיות, להבין את העקרונות של העולם, העקרונות של החיים. העקרונות, לחקור את העקרונות של הפיזיקה, העקרונות של הביולוגיה, ואת העקרונות של הנפש, התגשמות של הכוח התודעתי, איך זה עובד, איך הדברים עובדים בעולם. אנחנו יכולים לקלוט את זה. ואז בעצם מה שקורה, זה שהאני שלנו, הוא מתווך בין העקרונות האלה שאני רוצה להיות טוב יותר, ואני רוצה להיות מודע יותר, ואני רוצה להיות מחובר לרוח שבה היא פועמת במציאות שלנו, בחיים שלנו, בטבע שלנו, בתרבות שלנו. רוצה להיות מחובר לשם, כדי שזה ינחה אותי בפעולות שלי. כי בואו נראה רגע, כל אחד מאיתנו נולד איפשהו, קיבלנו גנטיקה וקיבלנו סביבה הורית וקיבלנו עוד סביבה והתחלנו מהאינסוף האפשרי לנו, התחלנו לאסוף אל עצמנו יכולות, לבנות יכולות לדבר, יכולות לעשות, לתפקד, ידע וכו', ואיך להגיב רגשית למדנו מההורים שלנו ומכל מיני, והאני שלנו עבד מאוד קשה לעצב משהו בתוכו, מתוך המציאות שהוא חווה. אבל בתוך זה ספגנו גם המון דברים. אף אחד מאיתנו הרי לא מושלם, גם לא יהיה, אבל אנחנו חיים בתרבות שהיא חשוכת רוח במובן מסוים. אוקיי? אז ספגנו המון דברים. ספגנו המון מקומות גם טראומטיים וקשים, זה יושב בתוכנו. זה מנחה אותנו אם אנחנו רוצים או לא רוצים. אבל יש לנו את האני הזה, המנהל, היוצר, החופשי, המודע, שיכול לחקור ולהבין מהם העקרונות, ויכול לעבוד פנימה אל תוכי. ולא משנה שגדלתי אני כדור של פעם, שמה זה נגיד, אני אדבר על הגבריות של פעם, מה זה להיות גבר, אוקיי? זה מגדיר אותי. לי נגיד אין לי סקס, אני פוגש היום הרבה אנשים בהקשרים האלה, בתרפיות. פחות או יותר גבר בלי סקס זה כמו דג בלי מים. איך אני יכול לחיות בכלל? אבל אם זה מגדיר אותי, אם אל תוך ההגדרה העצמית שלי, לא שסקס זה רע, זה נפלא, בואו, חייבים את זה. אבל יש לנו גם יכולות לעשות פה דברים, ליצור בתוך העולם, שהן מדהימות ומענגות, והיכולת להתענג היא לא קיימת רק בגוף. היא קיימת בגוף והיא קיימת ברגש כשאתה פוגש אדם, והיא קיימת גם ביכולת להבין, להתחבר לדברים של מעבר, להרגיש את הטבע, להרגיש את העקרונות, להיות שותף ביצירה בעולם, שזה כל אחד מאיתנו יכול, בדברים הכי קטנים. זה מתחיל משם. איך אני כאדם יוצר בתוכי,
גם את עצמי מחדש. כל יום עוד קצת. מה שזה אומר כשיש לנו מימדיות, כשאני כמימד גם גוף ואני גם נפש ואני גם מנהל יוצר, או רוח עצמית, כן? יש בי רוח עצמית. זה אומר שנוצרים מרחבים. דונלד ויניקוט הוא אחד מהפסיכואנליטיקאים המפורסמים שדיבר על הסלף, ולא מכיר פחות או יותר איש שלמד את הלימודים הפסיכולוגיים שלא אוהב אותו, כי הוא פשוט נפלא ומקסים. הוא גם ידע, ככה דיבר על הדיאלקטיקה הזאת, אחת המשפטים שלו היה, אין תינוק בלי אמא, אין אמא בלי תינוק, ופשוט איש מדהים. הוא גם טבע מושג אחר שנקרא מרחב פוטנציאלי, כששני אנשים נפגשים, נוצר בינינו מרחב, כל אחד בא עם העולם שלו, ומה נעשה שם במפגש הזה, המסקרן והמעניין, כי כל אחד מאיתנו שונה. באנו מאיזה אינסוף, צמצמנו את עצמנו, כי זה מה שקורה בחיים, בנינו את עצמנו, הצטמצמנו להיות מי שאנחנו, וכל אחד אחר עשה אותו דבר, והוא מחזיק אמת שלו אחרת, והאמת הרוחנית הגדולה היא של כולנו. כל אחד יש בו אמת מסוימת. כל אחד הוא מצבור של ידע גם. אין משהו כאן שהוא לא נושא בתוכו ידע, אפילו האטום הכי קטן הוא מצבור של ידע על עצמו, מי הוא? וכל אדם, לא משנה באיזה מצב הוא, הוא מצבור של ידע. אנחנו עם הזמן. אז המרחב הפוטנציאלי הזה במפגש, כשאני רואה עוד אדם, מה יכול להתרחש בתוכו, הוא גם מרחב פנימי שלי. אם אני מימדי, רב מימדי כמו שאני, יש לי מרחב פוטנציאלי פנימי גם כן. אני גם סוג של אינסוף שיכול כל הזמן להשתנות ולהתפתח. גם יש לי יכולת להיות בשיח פנימי עם עצמי. אם יש לי מנהל במאי, ויש לי, תאמינו לנו, לי המון שחקנים, נכון? יש לנו במה נפשית אדירה, עשירה בטירוף, עם המון שחקנים של רגשות ושל ישויות, כל מיני. ואנחנו הבמאים של הדבר הזה. ואני יכול לעשות שיח פנימי עם עצמי. וכשאני שוקל רגע, כשהאישה שלי אמרה לי משהו ואני עוצר רגע את האוטומט שלי ואני אומר, אופס, בוא רגע נפגוש את עצמך שם, הרי אתה אחראי, בוא תעצור את האוטומט הזה, המגן. בוא רגע נראה מה אתה מרגיש שם. ואני אוכל להמשיג לעצמי, מה הרגש? נעלבתי, נפגעתי, הקטינה אותי. בוא ננשום רגע, בוא נחזור רגע זה. אני לא כל כך קטן, אני ברגע שהמשגתי משהו, אז אני גם חופשי ממנו, כי ראיתי אותו, הייתי בתוכו, ראיתי אותו ויצאתי החוצה ונתתי לו שם. אוקיי, שחררתי את עצמי. האקט התודעתי הוא בדיוק חיבור של נפש ורוח. אוקיי? כי אני גם חופשי להתבונן, לראות, ועכשיו אני יכול להתעסק עם זה, על מכוח היוצר שלי, שזה הרוח, ולכוון את זה לאן שאני רוצה. אז אני יכול לשאול את עצמי, אוקיי, מה קרה פה? אופס, היא לא מרגישה טוב, היא מוציאה עליי משהו כי היה לה יום קשה, אולי נמאס לה מזה שאני מפוזר, ואולי היא צודקת גם בזה, ואני צריך לעשות משהו עם עצמי, לקחת יותר אחריות, או בכלל קודם פגעתי בה והיא מחזירה לי. נוצר דרמה, יש עולם, אפשר זה, ואני יכול להגיב משם באיזה אופן שאני רוצה. וגם אם הרגשתי שהיא קטינה אותי, אז יש פה דבר נורא חשוב. כשמקטינים אותנו, מה זה אומר? שמי שהקטין אותנו, הוא היה צריך להרים את עצמו. הוא לא מסתכל עליי בגובה העיניים. הוא לא באמת רואה אותי כאדם על כל ישותי. הוא צריך להיות מעליי. עכשיו, כולנו יש לנו את הצורך הזה. כי זה נותן לנו ביטחון. נגיד משהו על ביטחון. אתם יודעים, יש נושא שנקרא קישוריות. פסיכולוגיה אפשר לקרוא לו attachment, אבל קישוריות זה דבר שהוא קיים בכל הממדים, גם בפיזיקה, גם בזה. דבר קשור לדבר.
וזה מתחיל מזה שבעצם, נגיד נולד תינוק, אם תינוק נולד בלי שיש לו רפלקס יניקה, אז הוא לא יוכל להתקיים. הדברים הם צריכים להיות קשורים אחד לשני. נוצרים מעגלים של קישוריות, מהאטום, האלקטרון והפרוטונים, ועד למעגלים מורכבים יותר ויותר. עכשיו, אנחנו סומכים על המעגלים האלה. אנחנו מאמינים, יש לנו אמון גמור ומלא במעגלים האלה שמתפקדו. זה מה שמאפשר לנו איזשהו, בכלל שמשהו יתקיים. אנחנו רואים שהדברים מתקיימים, אז אנחנו יכולים לסמוך עליהם. יש בתוך המרכיב הזה אמון מאוד גדול בהקשר של זה שהמעגלים מתפקדים. זה אמון טבעי, אמונה טבעית. האמונה, אגב, היא משהו, היא אחת מהתכונות של האני, היכולת להאמין. מה קורה כשהמעגלים האלה, משהו בהם משתבש, ובתוך כל המורכבות דברים יוצאים מאיזון? מה מאפשר לנו יציאה מאיזון? לדעת איזון. נורא פשוט. אמרתי ככה בהתחלה, אנחנו נדבר איתכם על דברים שהם מאוד מאוד פשוטים, אבל הם גם נורא נורא מורכבים, כי זה מה שאנחנו. גם פשוט וגם מורכב. אם לא נצא מאיזון, לא נוכל לדעת מהו איזון. אז קודם כל, בוא נכיר שמערכת מורכבת כזאת כמו שלנו, היא יכולה לצאת מאיזון, וזה חלק מהמהות שלנו, כדי שנוכל גם לדעת דברים. אז השינויים, היציאה הזאת היא מאפשרת לנו לחוות גם ולהכיר סימפטומים שקשורים ליציאה מאיזון. וכשאנחנו מתרגלים את מה שניסיתי טיפונת לתרגל איתכם קודם, זה אפילו לאמן את עצמנו בהקשר של לצאת מאיזון. כי האיזון הנשימתי הרגיל שלי הוא יופי, אם אני עושה היפרוונטילציה, אני מוציא את עצמי קצת מאיזון. אם אני עוצר את הנשימה, אני מוציא את עצמי קצת מאיזון. אבל אני סומך שהוא גם יחזור. אגב, היה לי פעם פציינט ניסיתי לעשות איתו קצת נשימות, היה לו מאוד קשה לעצור את הנשימה. כי הייתה לו טראומה עם תביעה ועם כל מיני דברים כאלה. ויש אנשים שקשה להם לעצור את הנשימה, וואלה. זאת אומרת, גם מישהו שיהיה לו קשה לנשום, לעשות היפרוונטילציה, כי מיד החמצן עולה, אני לא יכולה לנשום. אבל אנחנו יכולים לתרגל את זה, וזה נורא חשוב לתרגל את זה, כי זה מאפשר להרגיש את הנוכחות של האני המנהל מבפנים. זה תרגיל בסיסי וחשוב. אז יציאה מאיזון היא נדרשת לנו, והדבר הראשון שצריך לעשות זה לא להיבהל, זה מבהיל. אבל יש לי שם כוח לנסות ולהתבונן על זה ולבוא אל זה אחרת, ואני אדבר עכשיו קצת על משהו שבשבילי הוא ממש מקודש, והוא קשור למפגש האנושי, מפגש שלנו עם אחד עם השני. אז כמו שכאן קצת התרגשתי בהתחלה גם לדבר על עצמי וגם לדבר את הדברים שאמרתי לכם עד עכשיו, גם לדבר על שיר, אז יש משהו שהוא מקודש במובן הזה שהוא לא רגיל במפגש. יש לנו מפגשים יומיומיים, אבל גם יכול להיות לנו מפגש אחר, באמת עמוק, שאנחנו פוגשים אדם לאדם. וכשמישהו נמצא במקום שהוא יצא מאיזון, זה ממש ממש נדרש שאנחנו נבוא לשם עם ראייה כזאת, עם הבנה כזאת, שאנחנו נוכל לראות את האדם שנמצא שם. הדבר הראשון שאני, כמי שפוגש בן אדם במשבר, זה אני יודע שנמצא בפניי אדם כמוני. אדם כמוני, בעל גוף
בעל נפש ובעל אני מנהל ורוח, שכרגע הוא לא כל כך מתפקד והוא נורא מבוהל. אבל האני החופשי המנהל נמצא, ואפילו אצל מישהו במצב מאוד גרוע הוא נמצא באיזה שהם מובנים, קצת. אם אני אעזור לו לראות את זה, אני גם יכול לעזור לו. אגלה לכם סוד קטן. כשעבדתי בהתמחות שלי במיון הפסיכיאטרי בשלוותה, די שנו אותי שם. למה? אפשר להבין ממי שאני, למה לא נשארתי במערכת הרפואית, היה לי מאוד קשה שם. מעולם לא השפזתי בכפייה מישהו שהגיע להשפוז. למה? כי אם אתה מכבד את האדם, גם במצב הפסיכוטי, משהו בעני שלו חוזר. ואם הוא חווה חוויה שרואים אותו, אז הוא קצת יותר במקום של שליטה ושפיות. והוא יכול לחתום שהוא מתאשפז. עכשיו, באים בבוקר, אופס, סליחה, איפה אני, מה זה? מה פתאום, אני לא נשאר כאן. אז הם צריכים לעשות את העבודה הכפולה, עכשיו הם צריכים עוד פעם לאשפז אותו בכפייה, כי הוא ילך, הוא לא במצב, אוקיי? אז סוד קטן. על, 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 על הדבר הזה. לא הבנתי אז את הדברים, אוקיי? אני רק חוויתי ש... עוד פעם על הראש, מה, למה לא לחתמת אותו בכפייה? זה לא אומר שזה... אני לא, גם לא בא לטעון ולהגיד שלא הכנסתי אנשים גם כן, או ביקשתי אשפוז כפוי אחרי כן, אוקיי? דווקא פסיכיאטר בזה. זה כואב הלב תמיד שאתה עושה את זה, אבל לפעמים באמת אין ברירה, אין ברירה. אני חושב שדווקא הבתים המאזנים או יוזמות מהסוג הזה, חלום הרטוב, כאילו שיהיה מקום שאדם שנמצא במצוקה יבוא. יש שם צוות של אנשים שכולם יודעים מהו אדם, הוא יוכל להשתקף לעצמו, כמו שוויניקוט אומר על הילד, איך ילד יודע מי הוא וגדל, הוא משתקף לעצמו בעיניים של ההורי. אנחנו כל הזמן יכולים להשתקף אחד לשני בעיניים. אז יש שם צוות שידע מהו אדם ושהאני שלו ש... מבועל כרגע ונשלט על ידי משהו, יוכל מכל אדם שמסובב אותו ועושה איתו תרפיה כזו או אחרת, לקבל בדרך שלו את ההד הזה, כדי שהאני שלו יחזור. וכדי שהוא יוכל בכלל להכיר את הכוח הזה בתוכו, של אני מנהל ויוצר, ולאמן אותו. ובמידה מסוימת לייתר גם חלק מהתרופות, אם לא את כולן. אוקיי? Okay. אז הדבר הראשון במפגש האנושי זה להסתכל בגובה העיניים, להבין שכל אחד הוא מצבור של ידע, להבין שאני נמצא מול אדם במשבר, אז יש לי מה ללמוד ממנו. יש לי מה ללמוד ממנו. איך לעשות ביחד איתו את הדרך לחזור אל עצמו ולגלות את עצמו ולהתחזק ולהיות אדם יוצר בעולם, ואדם שמנהל את נפשו. יש לי מכל אחד מה ללמוד. Okay? זה הדבר הראשון. הדבר השני זה, ואני לא אדבר על כל הדברים, אבל זה כמה ככה, לסבר את האוזן, זה להיות מסוגל לדבר בשפה, יכול לקרוא לה שפת הרוח, זה עלה לי עכשיו, כן? אבל בשפה שמפרידה אותו מהדבר, שמה את האני החופשי שלו ומתייחסת אליו כבעל אני חופשי. אתה מתמודד עכשיו עם מחשבת שווא. אתה מתמודד עכשיו עם הרגשה, רגש, חוויה של חרדה. אתה לא החרדה, אתה לא הפסיכוטי, אתה לא הסכיזופרני, אתה לא המשוגע. אתה לא מחשבת השווא. אתה מתמודד עם מחשבת שווא. אני אמשיג לך את הדבר, אנחנו כאן, גם אתה יכול להמשיג. אתה יכול להתווכח איתי גם על הדבר הזה. אבל אני יכול להראות לך, יש לך המון מחשבות לעניין, דיברנו, והמחשבה הזאת היא לא נכונה, היא מחשבת שווא, זה מה שאתה חווה עכשיו. עם זה אתה מתמודד, אני לא אשים עליך שום כותרות. למה? כי יש לך אני חופשי, אני מכבד אותך. אני חושב במובנים מסוימים, אני מהרהר עם עצמי גם מהדבר הזה, אני לא יודע אם זה נכון, האירוע הזה או לא, ומן הסתם יהיה הרבה ויכוח סביב זה, שזה יותר טוב להגדיר את הסימפטום מאשר להגדיר משהו כמו מחלה.
שאם אני, לפחות עכשיו אנחנו בתקופה קצת יותר טובה, אבל נגיד בעבר, בכלל, הפסיכיאטריה, הדוקטור, זה אמרו, סכיזופרניה, מת לכל החיים, גמרנו, מחלה לכל החיים, הרגת את הבן אדם. שמת עליו כותרת, הרגת אותו. השבועה של רופא זה פרימום נון נוצרה. קודם כל, אל תזיק. אוקיי? זה השבועה שלי. איך אני יכול לשים כותרת על הבן אדם שנמצא במצב הכי קשה בחייו, הכי מבוהל בחייו, אני עוד שם לו בלטה על הראש, לא מכבדת. אז אני חושב שבמובן הזה, הכותרות שאנחנו שמים, ואנחנו משמשים בזה ביום-יום, בשיח שלנו, אחד לשופטים טעו ככה וזה ככה, ונתניהו פה וגנץ שם, וזה שמים כותרות. אנחנו שמים כותרות על דברים, אנחנו לא מכבדים באמת אחד את השני, את האינסופיות, את הרוח של כל אחד מאיתנו, החופשית, המודעת לעצמה, שצריכה להתאמן, כן? צריכה להתאמן, זה נכון. יש עוד מרכיב חשוב בהקשר של המפגש הזה האנושי, והוא שאנחנו כבני אדם, כמו שתיארתי, ישות בזמן. אנחנו מתפתחים, אנחנו מגיעים הנה, רוכשים את הכלים, מתחילים לבנות את החיים שלנו. כשאתה מדבר עם בן אדם ומתייחס אליו בהיבט הביוגרפי, כשאתה שואל אותו, במיוחד חווייתית וחושית, על משהו שהיה לו בגיל צעיר, תחשבו רגע על גילאים צעירים. מה אהבתם לשחק? מה היה לכם שם? מה לבשתם? איזה משחק אהבתם? אם היה לכם כדור? איזה צבע היה לכדור? זה היה שלכם או זה היה? מה אהבתם לשחק? איך הייתה הרגשה כילד על משהו? איך נראה הבית שלכם? עם מי אהבתם לשחק? מי היה חבר או החברה הקרובים? ולהיכנס גם לתוך החוויה שהייתה שם, וזה יכול להיות בכל גיל שהוא. מה זה עושה? זה קודם כל התעניינות באדם. זה שנית מביא את האני שלו ממש דרך החושים להיכנס לתוך החוויה של עצמו של מה שהוא חווה. זה מזכיר לו מי הוא. אז גם כשמישהו נמצא במצב מאוד קשה, ההתעניינות הבסיסית הזאת היא משהו מאוד משמעותי כדי להביא את האני פנימה. אז זה דבר אחד שאפשר לעשות. ותמיד, אם אתה פוגש אדם ועושה לו תהליך ביוגרפי כזה, וחופר לו קצת גם בחוויות, אי אפשר את הכל, אבל חלק מהחוויות האלה, זה מחבר אותו אל עצמו, הוא נזכר מי הוא. אנשים באים ברובים, היה לי ככה וככה, מסורים את כל הסבל שלהם. לא. מה אהבת? מה היה הדבר שהיה לי טוב בתור ילד שאהבתי? אפילו יש לי מציאות נורא נורא קשה, יש דברים מסוימים שאהבתי ונהניתי מהם. אני כאן, אני בן אדם, אני יודע לדבר, אני יודע לעשות כמה דברים, עבדתי על זה קשה, גם נהניתי חלק מהדברים, גם אם היה לי המון המון סבל, ואני מכבד את הסבל. אני גם צריך שכל אחד מאיתנו ידע שיש בו גם טוב. והוא גם חווה טוב מסוים. וגם כואב לו כי הוא רוצה עוד שיהיה טוב. זה יכול להוציא את זה בכעס, או יכול ליצור משהו בתוכו, מתוך הכאב הזה, וליצור ריפוי בעצמו ובעולם שאנחנו שייכים אליו. והכאב שיש שם הוא גם משהו נורא נורא חשוב, אלמנט הכאב. כי אמרתי לכם בהתחלה, הוא מסמן לדברים שהם חשובים. אז היכולת לשאת כאב שהיא של כל אחד מאיתנו, יש לנו יכולת לשאת כאב. אנחנו חיים בתרבות שהיא מקדשת את האי-סבל, אבל היא עושה לדעתי טעות. כי אנחנו צריכים להיות חזקים, אני לא יכול לחזק שריר כלשהו בלי להתמודד עם קושי. אני צריך גם לשאת כאב נפשי ופיזי, וזה בסדר. עכשיו אני לא אומר שאין גבולות, כן? אני לא אומר עכשיו אני צריך להרוג את עצמי מכאבים. אבל אני צריך גם את היכולת הזאת להיות רגיש לכאב, לחיות אותו, שהוא יהיה בתוכי, לדעת גם שאני יכול לשאת כאב, גם עם האחר, שזה בסדר שכואב לו, שאני מזמין אותו להוציא את הכאב הזה, לבכות אותו, לראות אותו, לדבר עליו, לעכל אותו, לתת מילים למה שיושב שם כאיזה מצבור רגשי, שלא עד הסוף כאילו יצא. ולחבר אותו לרגש שלו.
ולתת לעני שלו להתאמן, להיות הבוס, להיות המנהל, להיות היוצר. במובן מסוים הם המקומות הטראומטיים, ונגעתי עכשיו בחוויה, ככל שחוויה היא יותר טראומטית ויש יותר כאב, אז זה הדבר השני מביוגרפיה, ללכת לעבר, לחפור בטוב, להיכנס אל המקום הכואב, ולאפשר לו להתנקז, לאפשר לאיזה מעגל של ריפוי, להתחבר למעגל הטראומה, דרך זה שזה יוצא, ודרך זה שזה מדובר, ושזה מומשג, כל המילים שנאמרו שם בתוך הטראומה, שהן גם בדרך כלל מילים שמקטינות אותי מבפנים, לא הייתי זה, אני לא שווה, אני לא פה, אני לא שם. זה נכון, מטראומות אפילו קטנטנות, כולנו פוסט-טראומטים במובנים מסוימים. קיבלנו לכאן ברוכי כישרונות, וקיבלו לנו את מרבית הכישרונות שלנו. כי כל אחד כאן, אם ניקח אותו וניתן לו כינור ביד, ונביא איזה מורה טוב, והוא יסכים להתאמן, הוא ילמד קצת לנגן. ואם הוא יתאמן, אז הוא ילמד קצת יותר טוב. ואם הוא ידלק על זה, הוא גם יהיה לא רע. אני לא אמרתי שכולנו נהיה גאונים בזה, אבל יכולות יש לנו, ואותו דבר זה עם ציור ועם מתמטיקה ועם כל מה שתרצו. הפחד והשיפוט הוא מה שמשבית לנו את הזרעים המדהימים והנפלאים שקיימים בכולנו, בכל אחד ואחד מאיתנו. דבר אחרון שצריך גם בשביל זה, זה באמת אומץ. אני חושב שבשבילי זה היה קצת אומץ לעמוד כאן ולהגיד את הדברים האלה. מדבר על רוח. בכל אופן, מבחינתי זה מה שהיה. אני עכשיו אגיד כמה דברים. אוכל לסגור. התחלתי עם שיר עם האתגר האדיר ללוות אותו. ועוד מעט אני אזמין אותו כאן גם לנגן, לשיר לנו משהו יחד עם אחיו שקצת ינגן לו. שיר היום בן 35. אפשר לפגוש אותו והוא נותן השראה להרבה אנשים. הוא כמעט כל ערב נמצא בבמה פתוחה בתל אביב. הוא שר את השירים שלו. מרפרפ נקרא לזה את השירים שלו, בגלל דיסאוטונומיה לשיר. הוא שיר, אבל הוא שיר איכשהו מיוחד. והוא נותן השראה מטורפת להרבה מאוד אנשים, קצת סלב כזה. פגשתי פעם מישהו שהוא מנהל במה פתוחה באיזה מקום, ותשמע, בינינו המנהלים של הבמות הפתוחות, אם שיר לא מגיע, זה לא ערב טוב. אז שיר נתן מתנות לחיים שלנו, והאמת, נכון, קיבלתי המון מתנות, כל פציינט וכל מי שאתה פוגש וכל ילד וכל... אתה יכול לקבל הרבה מתנות, אבל שיר הוא באמת מתנה מאוד מאוד מיוחדת. אני חושב שממך קיבלתי באמת רגישות לחיים, גם הפיזיים, הגופניים. לפחות 3 פעמים עשינו החייאה ביחד וחזרת לחיים. גם הנפשיים, ושיעור מדגים בחייו את המקום הזה של להיות בלי מערכת עצבים, שהכל יכול מכל התרגשות קטנה אפשר לצאת מאיזון ולהתקפים וכו', להתגבר על זה וכאילו להיות עם כוח. לבטא את הרוח, לבטא את המנהל. המנהל נמצא שם ביג טיים, אוקיי? רגישות לכאב, אפילו שמבחינה מסוימת כאן אצל שיר אין לו תחושת כאב, אז גם כשכואב לו פיזית אז זה לא כאב רציני, אבל הרגישות היא גם לכאב בכלל של החיים השבירים ושל ההשתלבות. רונית, דיברתם על השתלבות, כמה כשאני קצת שונה או יש לי קושי לא פשוט להשתלב. אני אגיד על זה רק שתמיד ששיר היה ילד, בבית ספר הוא הזמין אותי והיינו יושבים עם הכיתה והייתי מסביר להם על דיסאוטונומיה כדי שיכירו, זה לא יהיה להם כל כך זר, ושהם גם ידעו טיפה לתת לו מקום כשמשחקים, אבל גם לשמור עליו, להכניס להם איזשהו אלמנט של אנושיות אל תוך העניין.
והם לקחו את זה תמיד, אבל עכשיו אני אזמין אותו למקום הזה גם לבטא משהו מעצמו, גם להיות עם סיבולת לכאב, הוא לימד אותנו, גם להתמודד עם חוסר אונים. כל המסע של דיסאוטונומיה זה גם התמודדות עם פרדות ועם מוות. יש לא מעט חברים של שיר, הורים וחברים שלנו בעמותה, שצרינו גם נפטרים, גם בגילאים צעירים, גם בגילאים קצת יותר מבוגרים. ולהיות אמיץ, ולהיות מאמין, ולהיות מסוגל לשאת מצבים, ולהיות בהם עד הסוף, ולא לוותר. לראות שיש לי עוד זמן, כן. שתי דקות, תספר את זה גם כן. הטיול בר מצווה בקניה, הוא נכנס להתקף, ונגמרו לי התרופות, כי זה היו ימים על ימים, ובסוף לקחתי איזה ווליום, איזה מרפאה שם, ולא יצא מההתקף, זה הדבר היחיד שמרדים אותו. והתחלנו לנסוע חזרה עם הוואן שהיינו בו, הוא ואני והנהג, ואמרתי, טוב, אני אצלם לו קצת, שלפחות יהיה לו, לא ראה כלום, שיהיה בזיכרון. וזה כמה, אני פתאום מסתכל, אבל אני רואה, הבן אדם שחור, לא נושם. אז כמובן מיד עצרתי את הזה, את האוטו, זה, זה. התחלתי להנשים אותו, בדקתי, היה דופק. לא ידעתי כמה זמן הוא לא נשם, והנשמתי אותו, והוא לא חוזר. מנשים, הוא לא חוזר. איפה יש בית חולים, לאן נוסעים, אמבולנס זה, איפשהו, זה כביש אפר, עם זה, שעה נסיעה לניירובי. אוקיי, שמים חזרה את שיר אל האוטו, כי הוצאתי אותו כדי לבדוק ולראות כל הדברים, בהתחלה הייתי מבועל, גם אי אפשר היה באוטו לעשות את זה, אמרו, טוב, נוסעים. אני עכשיו מנשים אותו, ואני מקווה שהוא יחזור. עוברת רבע שעה, הוא לא חוזר לנשום, אני מנשים אותו. ואני יודע שיש עוד איזה שעה נסיעה, וזה קשה לאנשים. ואני גם יודע שאין מצב שאני מפסיק לאנשים. משנה אם זה שעה או שעתיים או כמה שלא, לאנשים. אז זה גם משהו ש... כאילו להאמין ולהמשיך ולא לוותר, כל עוד יש סיכוי. והדבר הראשון שהתעורר אגב, הוא נורא אהב את היפים והאמיצים. אז מי זה ריג' ומי זאת, כבר לא זוכר, זה, הוא זכר את כל השמות, אמרתי, טוב, הוא בסדר. אז הוא לא באמת הרבה זמן היה בלי הכרה או מה ולא נשם. המוח שלו בסדר, הכל זה. מושפז שם וטסנו חזרה בטיסה רפואית, כל עצב עבר בשלום בסוף. אבל תדעו, זה גם לימד אותי להאמין, כן, באמת בבלתי אפשרי, מה שהוא עושה, ובכלל, וביכולת להיות יצירתי, תמיד, בכל מצב, שזה היסוד של כל אחד ואחד מכם, אם תרצו או לא. יש לכם את זה, זה שם, זה אצלכם. אתם יכולים לגלות את זה ולחיות את זה יותר או פחות. אז האני הזה, הוא גם נסתר, הוא גם גלוי, והכוח הכי גדול שלו, תרגישו אותו, תתאמנו עליו, וזה קשה וזה בסדר להתאמן עליו. הוא לנהל וליצור בפנים, ולתת לעקרונות האוניברסליים שאני מכיר אותם ללוות אותי ביצירה בחוץ, כי זה צריך להתבטא בחוץ. זה נמצא במקומות האלה שזה פוגש את המציאות. שיר, אתה רוצה לבוא? מיתן?